קוראים לי אביבה דסה, אני בת 23, במקור מנצרת עילית, חיה בקיבוץ גלעד, מתה על מוזיקה, עושה מוזיקה, רוקדת את המוזיקה, חיה את המוזיקה, וזה העיקר עליי. כשעליתי על הבמה, אז היה לי מאוד חשוב לא להתרגש יותר מדי, כי כשאני מתרגשת אני מאבדת את עצמי ואני לא מצליחה לשיר כמו שצריך. אז מאוד ניסיתי להיות מפוקסת ופשוט להתחבר לשיר ולהעביר אותו לקהל. חושבת על המילים שאת מוציאה מהפה, כי אחרי הכל את מוציאה... היה לי את השיר הזה, בחרתי אותו כי הוא מאוד, מאוד התחברתי אליו. יש לו מסר מאוד חשוב לפי דעתי. אז כששרתי אותו, אז הכי התחברתי אליו, וניסיתי להגיד את זה ממקום אמיתי, ולהיות 100% בשיר, ולא להתעסק בכל הדברים האחרים מסביב. זה היה כבר לקראת סוף הבית, והיינו כבר בפזמון, וחששתי, חששתי לחיי, חששתי למקום שלי בתוכנית, מאוד. ואז הסתובבה, אז נשמחה אותי. שנייה לפני שקו החוף מגיע. האמת שממש לא חשבתי. כן, חשבתי כיוונים אחרים לגמרי, אבל אני מאוד שמחה ואני אשמח ללמוד, ואני בטוחה שיש לה הרבה מה ללמד. שנייה לפני שקו החוף.